תודה רבה. טוב, אני שמח להגיע כאן למקום הקדוש הזה במיאמי ביץ'. תמיד שאני מגיע לפה יש לי חיבה יתרה למקום הזה, כבר עשיתי כאן יותר משבת אחת, והיה לנו תמיד עלייה רוחנית כאן במקום הזה, ובהחלט זה מקום מיוחד מאוד שיש בו הרבה קדושה. כולם באים לניו יורק, מניו יורק משאירים פה את הקדושה וחוזרים לניו יורק, אז כנראה שיש כאן הרבה קדושה ברוך השם במקום הזה. בכל מקרה, הסוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום היא סוגיה אקטואלית כמעט כל ימות השנה. אדם רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא חושב עליו בשמיים. אני חושב שזה אחת הסוגיות הכי מעניינות שיכולות להיות. האם אני בדרך הנכונה בעבודת השם? האם הקדוש ברוך הוא שמח בי? האם אני מוציא מעצמי את התפוקה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממני להוציא? אין בתורה, אין במצוות, אין בצדקה, אין בעבודת המידות. או שמא you far away מה-expectation של הקדוש ברוך הוא, וכשתגיע לעולם הבא מחכה לך שם מסיבת הפתעה, והקדוש ברוך הוא חס ושלום disappoint from you and he expect from you to do much more. לא עשית, לא הגעת אפילו לחצי, יכול להיות. ואני חושב שזה באמת שאלה כל כך עניינית, כל כך בוערת, שכל אחד צריך לשאול את עצמו, הקדוש ברוך הוא שמח בי? אני בדרך הנכונה, אני בכיוון הנכון, ברור שכולנו פה שומרים שבת, ברור שכולנו פה נותנים צדקה, ברור שכולנו פה לומדים תורה, אבל השאלה כמה? כמה אתה לומד? אתה לומד כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תלמד? מספיק שעות אתה נותן? מספיק מאמץ אתה נותן? בקוולטי, בקוונטיטי של תורה? האם אתה נותן צדקה בכמות, in amount, that הקדוש ברוך הוא expect you to give? כי כל אחד יכול לתת פה יותר תורה. גם אם תרצה, אתה יכול to squeeze more, ואתה יכול to squeeze more dollars from your pocket, ואתה גם יכול to squeeze more תפילה בכוונה, אתה יכול להוסיף גם מקווה לפני, אתה יכול גם לקרוא חוץ מכל הקורבנות, גם לקרוא פתח אליהו לפני, ואתה יכול גם לישון אחרי ולקרוא עוד שתי... כל אחד יכול להוציא מעצמו יותר. אבל השאלה, האם מה שאני נמצא היום, המדרגה שאני נמצא בה היום, it's good enough, הקדוש ברוך הוא happy, הוא מקיים בי הפסוק ישראל אשר בך את פער, הוא שמח בך בשמיים, או שמא כשאתה תבוא, פתאום אתה תראה הפתעה, בכלל הוא ציפה ממך למאץ' מור. ואז אתה תקבל שם שוק ואלם, ותצטרך עוד פעם לחזור לעולם הזה. ולא חזל אומרים בעירובין י' ג' נוח לא שלא נברא. ואני תמיד אומר, רק בשביל 3 שנים צבא לא שווה לחזור לעולם הזה עוד הפעם, לסבול את המציאות של העולם. כל שכן שהעולם הולך להתפרק, הולך להיות גוג ומגוג, הולך להיות מלחמה, אף אחד לא רוצה לחזור לעולם הזה. תן לנו להיות שם בגן עדן על איזה חושה, שם עם איזה ריזלה, לשמוח עם הצדיקים, ללמוד שם תורה. Much more, 10 times better than here. פה מה יש לך בעולם הזה? כל הזמן אתה גודל, אתה מזדקן, אתה נהרס, הצרות מחליפות את הצורות שלהם. ילדים קטנים צרות קטנות, ילדים גדולים צרות גדולות. וצרות עם האישה, עם הבריאות, עם הפרנסה, עם עצמך. אנשים מתוסבכים עם עצמם. מה יש בעולם הזה? העולם הזה לא נברא אלא לרשעים גמורים או צדיקים גמורים. כל מי שבאמצע סובל וכולנו באמצע. אז אני רוצה לדעת, האם יש דרך לדעת מה קורה איתי שם בעולם האמת? אתן לכם דוגמה. אדם יש לו חשבון בנק. יש לו כל אחד יש לו חשבון בנק. בחשבון בנק שלו הוא רוצה לדעת אם יש income ואם יש הוצאות, expenses. אז איך הוא בודק את זה? אז היום יש טלפונים, או שהוא הולך לבנק, מוציא תדפיס, דף חשבון מה שנקרא, או שהוא הולך on the website, באינטרנט, או שהוא מסתכל באפליקיישן, והוא רואה כמה incomes, כמה וכמה expenses יש לו. ואז הוא רואה את הבלנס. אני רוצה לדעת, יש דרך לדעת מה ה-incomes שלי למעלה ומה ה-expenses שלי? אדם עשה עבירה, מורידים. עשה מצווה, מוסיפים. וכל הזמן זה דינמיק. כל הזמן זה עולה ויורד, עולה ויורד, בהתאם למצוות, לזכויות שלך. רמב"ם כותב, יש עבירה אחת שווה כמו הרבה מצוות.
ויש מצווה אחת שווה כמו הרבה עבירות. יש עבירה, נגיד בעריות, יכול להיות חצי מהבנק אקאונט שלו הלך, יורד לו מהכל. ויש לפעמים מצווה אחת שהוא עשה במסירות נפש, לדוגמה אלעזר בן דורדיה בעבודה זרה י' ח', נתן את כל הנפש שלו בתשובה, עד ששם ראשו בן ברכיו, כאב בבכי ומת, זה נתן לו גרינלייט לעלות לעולם הבא. אשריך, יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה, אתה מזומן לחיי עולם הבא. אתה מבין שברגע אחד הוא קנה את העולם הבא שלו. וכותב, ושם בחר רבי, בדף י' מסכת עבודה זרה, בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בשנים הרבה. אתה רואה בשעה אחת, הוא עשה איזה מצווה, שמובד את הקדוש ברוך הוא, זה ריגש את הקדוש ברוך הוא, נתן לו לעלות למעלה. והזוהר כותב ברש סמך בית פיקודי, ועם פירוש הרמק, כותב שם שחייב לומר, כשם שיש קונה עולמו בשעה אחת, יש מפסיד עולמו בשעה אחת. ברגע אחד אתה מאבד את כל מה שעשית שנים, עם עבירה אחת, עם פעם אחת, כל מה שעשית שנים. לכן אפשר להספור את זה לפי כמויות. כמה צדקה נתת, כמה תורה למדת, כמה עבודת השם למדת, כמה מצוות עשית, כי אתה לא יודע את ה-value של כל מצווה. יש מצווה ששווה כמו כמה מצוות, יש עבירה ששווה כמו כמה עבירות, יש הכל, הכל, איך אומרים חז"ל, לעולם יהיה אדם זהיר במצווה קלה כבחמורה, כי אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אנחנו לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא דן את זה, ולכן, האם כמו שאני יכול ללכת לאפליקיישן in my cell phone, and to press, and to see all the income, all the outcome, all the expenses, לראות את הבאלנס, האם יש דרך בעולם הזה לראות את הבאלנס או לדעת, האם יש רמזים או סימנים, או איזה דרך לדעת מה הבאלנס שלי עכשיו בשמיים? האם הבאלנס שלי זה פלוס, או יש לי overdraft, או יש לי תוכניות חיסכון בזכות מצוות שעשיתי? האם יש איזה דרך לדעת מה קורה איתי בשמיים, אם לדעת אם השם שמח בי או לא? אז עד כאן הצגת הדברים, ואני חושב שכל אחד יהיה שמח לדעת את זה, נכון? כל אחד רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא חושב עליו. אז בהתחלה אמרתי, אולי לא, אי אפשר לדעת. אתה רוצה לדעת? אז לא. הקדוש ברוך הוא חיסה את זה מבני אדם, כדי שתמיד הם ישפרו את מעשיהם ויטיבו את דרכם. אולי, או מאידך, כדי שהם לא יתייאשו. אם אדם היה פותח את האפליקיישן, והיה לו אפליקיישן מחוברת לבדינה של מעלה, והוא היה פותח ורואה שמה 5 שנים בגיהינם, 7 שנים כפקלה, 9 שנים גלגול בקוקרצ'ה, 10 שנים, הוא היה רואה את זה, היה אומר, אז יאללה, היה יוצא לסאוט ביץ', הולך לעשות עבירות. נכון, באשר עבדתי, עבדתי. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא חיסה את זה מבני אדם כדי שלא יתייאשו, כדי שתמיד יגיד, שמה, אין דבר עומד בפני התשובה, אולי אני מגיע לשם גן עדן, לא משנה שהוא יצטרך להתגלגל בקוקרצ'ה, אבל לפחות עכשיו ינסה להטיב את דרכו. או מאידך גיסא, אדם יפתח את האפליקיישן שמחובר לבית דין של מעלה, והוא יראה, מחכה לו שם גן עדן, עם נערות הפרסמון, עם nice river, כיף לו שם. אז הוא אומר, גם ככה יש לי טוב, אז מספיק, אני לא צריך לעבוד קשה. ז'ו טרנקילו, הרמנו, לא נססיטו נאדה, סופיסיינטה פלמי, לא צריך יותר, אני שמח מזה. מה, האם יש איזה דרך לדעת? יכול להיות שאין, כי או שהמצב שלך על הפנים, ולכן עדיף שלא תדע, כדי שלא תתייאש, או המצב שלך ממש טוב, לכן עדיף שלא תדע, כדי שלא תזוח דעתך, שלא תתגאה, אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא חיסה את זה. ואני אמרתי, אולי באמת אי אפשר לדעת, כי מילאנו גדול מדוד המלך עליו השלום, שדוד המלך היה מסגף את עצמו כל ימיו היה בתעניות, ברכי קשלו מצום, בשרי כחש משמן, היה עושה כל היום תעניות, הגמרא אומרת סנהדרין צד ג' והשם אמו מלמד שההלכה כמותו בכל מקום. דוד המלך הלכה כמוהו בכל מקום, ומה זה הלכה? אומר הזוהר, הלכה אותיות הקלה, מלמד שהשכינה הייתה איתו בכל מקום. תבין איזה מעלה היה לו. הזוהר בתרומה קופמם עמוד א' כותב שבדוד היה כל המידות הטובות.
אהבת השם, אהבת הזולת, אהבת התורה, אהבת הבריות, יראת שמיים, הסתפקות במועט, היה עבד השם, היה כל המידות הטובות, וכל המידות הרעות לא היו בו. שנאה, קנאה, תחרות, אהבת הממון, רדיפת הבצע, רדיפת השמלות, לא היה לו כלום לדוד המלך. אז אתה מדבר על אדם מתוקן? אתה מדבר על אדם מתוקן? שהלכה כמותו, שכינה כמותו, יש לו מעלה של מתוקן המידות. יותר מזה, הנביאה אביגיל הייתה מהשבעה נביאות. גמרא מגילה י"ד, שרה מרים, דבורה, אביגיל, אסתר, חנה, חולדה. אלה השבעה נביאות שיש לנו. אחת מהם אביגיל. ואביגיל אומרת בנבואה לדוד המלך, ושם היא אומרת לו, מה היא אומרת לו אביגיל? והייתה נפש אדוני צרורה בצרור רחמים את השם אלוקיך. וכותב הבני אהרון בשער הגלגולים, הקדמה כף בית עוד ח', כותב שם הבני אהרון שבישרה אותו שהוא לא יצטרך לחזור בגלגול לעולם הזה. אתה מבין איזה הבטחה יש לו? שהוא גמר עם הגלגולים, לא יורד. ורבנו ארי כותב שכמעט אין לך אדם שינצל מאלה הגלגולים. כמעט כולם חוזרים לעולם הזה. זה לא רק שלוש פעמים מה שסיפרו לכם. מה שאמרו שלוש פעמים, אין כל אלה, יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר, זה רק אם הוא לא תיקן את עצמו בשום גלגול מתוך השלושה. אז הוא נאבד. אבל אם הוא התחיל לתקן את עצמו, אפילו קצת, באחד מהשלושה גלגולים, כותב הזוהר, מתגלגל עד 1,000 דורות ויותר. אתה יודע מה זה 1,000 דורות? יש אנשים, יש להם חופשי חודשי לעולם הזה. מתים חוזרים עוד הפעם, מתים חוזרים, מותים חוזרים, חוזרים, מותים, מתים חוזרים. לא רוצים לתקן את עצמם, לא רוצים לגמור את הסגה הזאת. על זה נאמר, על זה כמה חמור, על זה נאמר, דור הולך ודור בא. אותו הדור שהולך הוא אותו הדור שבא. אז אלה שמתים חוזרים עוד הפעם, למה? כי הם לא גמרו לתקן את עצמם. וכל גלגול הוא מתקן קצת ניצוצות של עצמו, קצת עד שהוא ישלים את כל הניצוצות האלה. אז אם הוא היה חכם ועשה משהו טראומטי, כמו אלעזר בן דורדיה שבכה בבכי תמרורים ושם ראשו בן ברכיו גאה בבכי ומת, וברגע אחד בירר את כל הניצוצות קדושה שלו עד שיצא בת קול ואמרה אשריך רבי אלעזר בן דורדיה אתה מוזמן לכם לרמב"ם ואתה לא צריך לחזור יותר לגלגול, אז נו, אבל מי בוכה עד כדי כך? מי יודע לעשות תשובה כזאת שברגע אחד הוא מתקן את הכל? רובנו חזרנו. ואני תמיד אומר, כל מי שיושב כאן צריך לשאול את עצמו, למה אתה כאן? למה אתה לא בגן עדן עכשיו? Something's wrong. If you hear, אנחנו מדברים על סוף הדורות כבר. אז אנחנו כבר, העולם עומד להיגמר. אם אתה כאן, something's wrong. אם אני כאן, אתם כאן, something's wrong. למה אנחנו לא נמצאים עכשיו בגן עדן? הרי מן הסתם, רבנו ארי כבר כותב לפני 500 שנה שאין נשמות חדשות, אז כולם גלגולים. אז אנחנו גלגולים. אז היינו כבר כמה פעמים בעולם. אז we did wrong. לא עשינו טוב, כי אם היינו עושים טוב, עכשיו לא היינו כאן. למרות שגם יש מאן דאמר שמיאמי זה פתחה של גן עדן, אז אולי זה מעין גן עדן פה. יותר נראה לי פתחה של גיהינם. אני תמיד אומר, אשת פוטיפר מסתובבת פה ברחובות לחפש קורבנות, ולא רק אשת פוטיפר, במיאמי ביץ' גם פוטיפר מחפש קורבנות. לא רק אשת. אבל אתה רואה מכאן, שאם דוד המלך, שהלכה כמותו בכל מקום, והשכינה הולכת איתו, והוא מתוקן בכל המידות, ורבנו ארי כותב בשער רוח הקודש בדף א', ראש בעלי רוח הקודש, דוד המלך. ראש הנביאים משה רבנו. זאת אומרת, יש לך רוח הקודש ויש נבואה. ראש הנביאים משה, ראש בעלי רוח הקודש, דוד המלך. אתה מבין שמדובר פה על בן אדם עצום, שהתבשר עוד בחיים חיותו שהוא לא צריך לחזור בגלגול, שהשכינה איתו בכל מקום, שהוא ראש בעלי רוח הקודש, שכל ימיו היה עושה סיגופים וטעניות, והיה מתוקן המידות, כל זה, ותראו מה הוא אומר בגמרא במסכת ברכות, בדף ד' עמוד א', ריבונו של עולם, מובטח אני בך שאתה נותן שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא, אבל אין אני יודע אם יש לי חלק עם האם אם לאו. Say what? What what? What you say? מובטח אני בך שאתה נותן שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא. אני לא כופר בשכר ועונש. משנה במסכת אבות בפרק ד', בפרק ב', משנה י' ד', כתוב שמה, נאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. מובטח אני בך שאתה נותן שכר טוב לעתיד לבוא לצדיקים, אבל אני לא יודע אם יש לי חלק איתם.
אני אקרא לכם את הלשון. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מובטח אני בך שאתה משלם שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא, אבל איני יודע אם יש לי חלק עם הימים לאב. מה אתה לא יודע? איך אתה לא יודע? אז אם דוד המלך, עם כל המעלות הטובות שמנינו, הוא לא יודע what's the status account שלו שמה, אז אתה רוצה לדעת. אז אני פתחתי את השיעור עם אולי יהיה איזה רמזים, אולי יהיה איזה סייעתא דשמיא, אולי יש איזה דרך לדעת אם אני בדרך הטובה, אם הקדוש ברוך הוא satisfied, אם הקדוש ברוך הוא שמח בי, אם אני הולך בדרך, הוא לא יודע, דוד המלך, עם כל מה שהוא התבשר, עם רוח הקודש, עם הנבואה של אביגיל, עם המידות הטובות שלו, עם השכינה שאיתו, עם הלכה כמותו, כל זה והוא לא יודע. אז מה אתה מצפה לדעת מה מצבך אם דוד המלך בעצמו לא יודע? אולי דוגמה עוד יותר קיצונית זה רבן יוחנן בן זכאי, שהגמרא מספרת עליו במסכת ברכות בדף כ"ח עמוד ב', שבשעת פטירתו אמר שתי דרכים לפניי, גן עדן וגיהנום, ואיני יודע באיזה דרך מוליכים אותי. עכשיו אתה יודע על מי אתה מדבר? על רבן יוחנן בן זכאי. הוא לא יודע באיזה דרך מוליכים אותו, הוא לא אמר את זה מהענווה, הוא באמת לא ידע באיזה דרך מוליכים אותו, אבל הוא היה אדם עצום. הגמרא בסוכה כ"ח עמוד א' אומרת, תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להילל הבבלי. גדול שבכולם יונתן בן עוזיאל, שכל עוף שהיה פורח מעל הראש שלו מיד נשרף. קטן שבכולם זה רבן יוחנן בן זכאי, שמעולם לא הניח מקרא, משנה, תלמוד, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים וחמורים, גזרות שוות, תקופות, גמטריות, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת קלים, משלות שואלים, משלות קופסים, מעשה מרכבה, הוויות הבאי ורבה. אתה מבין שהוא ידע את כל התורה? הוא ידע את כל התורה? הוא הציל בכלל את התורה? הרמב״ם כותב ביד החזקה בהקדמה, אם לא רבן יוחנן בן זכאי אין לנו תורה היום. הוא כותב שהוא הקים את כרם די יבנה והוא ביקש אותה מאספסיאנוס בן נונבב נונזיין במסכת גיטין שהוא בא להחריב את ירושלים, תן לי יבנה וחכמיה. אם לא רבן יוחנן בן זכאי התקין שיהיה לולב ניטל שבע ימים זכר למקדש, התקין רבן יוחנן, כל השעס התקין רבן יוחנן בן זכאי, התקין רבן יוחנן בן זכאי. הוא ידע שיוצאים לגלות ארוכה, צריך לחזק את בדק הבית, לחזק את הדת, לחזק את התורה, לחזק את עבודת השם. לא היה לך אדם גדול כמו רבן יוחנן בן זכאי, תראה כמה תורה ידע. יותר מזה, מלא בהנהגות. מה אומרת הגמרא? מי אמר לו שיחת חולין? אף פעם לא דיבר small talk on stupid things. מעולם. לא הלך 400 בלא תורה, לא הלך 400 בלא תפילין, לא קדמו אדם בבית המדרש, לא היה ישן בבית המדרש, לא עירר תורה במבואות המתונפים, לא הניח אדם בבית המדרש ויצא, מעולם לא מצא אותו אדם יושב ודומם, אלא כל ימיו יושב ושונה, לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו. בקיצור, תראה על מי אתה מדבר. תראה על מי אתה מדבר. והוא לא יודע אם הוא הולך לגן עדן או לגיהנם. אז אתה רוצה לדעת? Come on, give me a break. דוד המלך לא יודע אם יש לו חלק בעולם הבא או לא, ורבן יוחנן בן זכאי לא יודע אם הוא הולך גן עדן או גיהנם, אז איך אתה מצפה לדעת מה הסטטוס שלך, מה הבלנס שלך שמה בשמיים? אולי זה באמת דבר שמכוסה מבני האדם, כי אם רבן יוחנן בן זכאי היה יודע, הוא לא היה בוכה. אם דוד המלך היה יודע, הוא לא היה מסופק. אני יודע אם יש לי חלק עמהם, מה אתה יודע? עם כל התורה שלך, המידות שלך, כל הסיגופים שלך, אתה לא יודע אם יש לך חלק בעולם הבא? אז אם דוד לא יודע, ורבן יוחנן בן זכאי לא יודע, אז אולי באמת אי אפשר לדעת מה נעשה, יכול להיות שלא. יותר מזה, יש בירושלמי, במסכת העבודה זרה, בפרק ג' הלכה א' על רבי אבאו. הגמרא אומרת לא היה כמו רבי אבאו. לפני שנפטר רבי אבאו, הראו לו את השכר שלו בגן עדן. 13 נערות הפרסמון. עכשיו להסביר לכם את השכר, מה זה נערות הפרסמון, it will take me time. אני לא יכול to waste the time right now להסביר לכם מה זה נערות הפרסמון, אבל בספר שלי, יש לי ספר 9 כרכים גדולים, נקרא מעשה מרכבה. ושמה יש ספר, זה כרך על גיהנם, כרך על גן עדן, כרך על כף הקלע, כרך על גלגולים, בדומם, צומח, חי מדבר, כרך על בית דין של מעלה, כך כל מה שעתיד לקרות אחרי הפטירה. אני יושב על הסט הזה כמעט 15 שנה לכתוב אותו. זה עוד מעט שהייתי רבי פה במיאמי בהוליווד, בגריפין, במייפל רידג', מאז אני עוד אוסף את החומר.
מארגן את החומר. הגעתי לארץ, לקח לי, אני אומר לכם, אני כותב את הספר ובוכה. כותב את הספר ובוכה, כותב ובוכה. אנשים לא מבינים מה עוד לקרות להם. לא מבינים כמה ביג אינפלואנס יש למילים שמוציאים, למעשים שהם עושים. כל דבר עולה למשקל. אין לטוב, אין לרע. אפילו רצון לא נאבד. אומרת הגמרא, פי ג' שבת סמך ג' ברכות וו מסכת ברכות סמך ג' קידושי, חישב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלים עליו כאילו עשה. נכון? זה הגמרא. סמך ג' שבת, דף מם קידושין, דף וו ברכות. אפילו מחשבה טובה, קדוש ברוך הוא שומר אותה, מעלה אותה למוזניים. לכן אנשים לא יודעים כמה השפעה יש למחשבות שלהם, לדיבורים שלהם, לראיות שלהם, לשמיעות שלהם, לכוונות שלהם, לרצונות, לחשקים, למבעים שלהם, לחלומות שלהם. כל דבר עולה על המשקל. במדרש כתוב, אפילו דברים שאין בהם ממש עולים על המשקל. מה זה דברים שאין בהם ממש? אם אין בהם ממש, למה הם עולים על המשקל? אלא דברים שבני אדם לא מחשיבים אותם לממש, גם הם עולים על המשקל. תבין כמה כוח יש ל-$1 ששמת בקופת צדקה? כמה כוח יש לשיעור תורה אחד שארגנת? כמה כוח יש לשיעור תורה אחד שהעלית לוובסייט? כמה כוח יש ליהודי אחד שהכנסת לבית כנסת? ומעידך, כמה כוח יש ללשון הרע אחד שאמרת? כמה כוח יש לליצנות אחת שצחקת? אנשים לא מבינים את ההשפעות האלה, ולכן כשיקראו את הספרים האלה, מעשה מרכבה תשעה כרכים, יקבלו קצת טעימה, פורפורשן, קצת על לעין ומעין. תראה איפה אנחנו חיים, אפילו אנשים לא מבינים, חושבים שרק העולם הזה, רוצים לרש את העולם הזה, רק העולם הזה. יש לו 2 רוצה 4, יש לו 4 רוצה 8, עד שהוא נפטר, משאיר את כל הילדים שלו, ובקושי עושים לו השכרה. בקושי השכרה עושים לו. זווין הבא בטרזו זה, מחר את אבא שלו ושטרזו זה. זה זווין הבא בטרזו זה. אתה מבין מה הוא עשה? בגלל שלא, אתה חושב על הילדים שלך? תחשוב על עצמך, גומל נפשו יש לך עשד. רבי אבא הוא אומר את הגמרא בירושלמי מסכת עבודה זרה פרק ג' הלכה א' לפני שנפטר, יראו לו את השכר שלו בגן עדן, והשכר שלו בגן עדן זה 13 נערות הפרסמון. אז אמרתי, אני לא אוכל להסביר עכשיו מה זה בדיוק נערות הפרסמון, תפתחו את הספר שלי, מעשה מרכבה, ושם הסברתי בדיוק מה זה נערות הפרסמון, למה 13, מה הרעיון, כדאי להשיג את הספרים האלה, זה יכניס בכם יראת שמיים, זה יכניס בכם אהבת הבורא, זה ישנה אתכם. כל דבר שישנה אתכם upside down, כל דבר שיעשה upgrade לעבודת השם שלכם, תקנה את זה בכל מחיר. תרוץ אחרי זה. אם יש רבי שהדיבור שלו נכנס לך באוזן, רוץ אחריו, אפילו עד רומא. למד בית בית סנדרין, אילך אחר חכמים לישיבה, אחר רבי מתיה בן חרש לרומא. מה שישנה אותך בעבודת השם, יחדיר בך יראת שמיים, ויגרום לך להיות עבד השם יותר טוב, אם זה דיסק, אם זה מקום מגורים, אם זה רבי, אם זה ספר, לא משנה מה, כל מה שיעשה אפגרייד לנשמה שלך, לעבודת השם שלך, תרדוף אחרי זה. זה טוב לך, זה כדאי לך, זה יעשה לך טוב בעולם הזה ובעולם הבא. כשרבי אבא הוא לפני שנפטר, הראו לו את השכר שלו בגן עדן, ואני כתבתי שם, שאדם כל ימיו הוא גשמי מדי. ולפני שהוא נפטר, הוא הופך להיות מאוד רוחני, אז הוא מצליח לראות דברים רוחניים. אז הוא רואה את מלאך המוות, הוא רואה את אנשים משורש נשמתו שבאים לקבל את פניו, חברים שלו מגן עדן, הוא רואה את המשפחה שלו שבאה לקבל את פניו, הוא רואה את המלאכים שבאים לקבל את פניו, כי גם מלאכים באים בדף קוף ד' מסכת סנדרין, מסכת כתובות. הוא רואה דברים רוחניים. אחד מהדברים הרוחניים שהוא רואה זה את השכר שמגיע לו בגן עדן. למה מראים לו את השכר לפני שהוא נפטר? שהוא יצא מהגוף מפויס, שמח, שברוך השם אני עוזב את העולם הזה, אבל תראו אני הולך למקום יותר טוב, שישמח בזה שהוא יוצא מהגוף. תפתחו את הספר שלי, מעשה מרכבה, חלק שנקרא מרכבות פרעה, מרכבה A גלגל י. שם כתבתי 10 דברים שאדם רואה לפני שהוא נפטר. הבאתי גם מקורות, הבאתי ראיות, מעשיות, תפתחו תראו שם. בכל מקרה, רבי אבאו, כשהוא רואה את זה, הוא שואל, הני למי? אלה למי כל השכר הזה, 13 נערות הפרסמון, למי זה שייך? אמרו לו, הני דידך.
זה שלך, מה זה אני למי? מה אתה שואל אלי של מי? מה נראה לך את השכר של משה חתוכה? מראים את השכר שלך, מה אתה שואל? אמר, ואני קרא על עצמו את הפסוק, ואני אמרתי, לריק יגעתי. וכל המפרשים שם עמדו על אחוריהם ולא הבינו. מה אני אמרתי לריק יגעתי? מה? אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא יביא לך שכר על התורה שלמדת, על המצוות שעשית, על המעשים טובים, על שבירת המידות, על הצדקה? מה אני אמרתי לריק יגעתי? אלא, כל המפרשים כתבו, רבי אבאו היה מקורב לקיסר. מסכת חגיגה בדף י"ד, הגמרא אומרת, אין מגלים סוד אלא למי שנושאים פנים לדור בעבורו. למעלה בשמיים כגון רבי חנניה בן דוסה, למטה בארץ כגון רבי אבאו בקיסר. רבי אבאו, כל פעם שהקיסר היה גוזר גזרות שמד על ישראל, היו שולחים את רבי אבאו. למה? כי היה לו מתק שפתיים וחלקלקות לשון, והיה יודע לדבר עם הקיסר, והיה יודע להרבב אותו ולספר לו בדיחות ומעשיות ועניינים, והקיסר היה נהיה חבר שלו, וצחק, ואז אז אמר לו, נו, אולי תוותר לנו הפעם, תקרא את השטר. אז הקיסר כל כך היה סך בכיתו, קרא את השטר. ואחרי שהוא קרא את השטר, מה אתה חושב, שהוא ישלח את רבי אבאו חינם? היא נתן לו איזה סוף שבוע, באלת, באולדוף אסטוריה נגיד, בירושלים. סידר לו איזה, קיבל דיבידנדים, אדם שקרוב לשולחן, נופל קצת גבינה מסביב, נופל קצת בשר. כל פעם, הגמרא אומרת שרבי אבאו היה אצל הקיסר, אז הוא היה מקבל כל מיני הטבות, בונוסים, סוף שבוע, אתה יודע, טסלה, היה מקבל כל מיני דברים. אז כיוון שהוא היה מקבל, והוא היה עשיר גדול רבי אבאו, אז הוא היה בטוח שהוא כבר קיבל את השכר של העולם הבא, הוא קיבל כבר כאן. אמר, לא יכול להיות, יש לי בית, יש לי כסף, יש לי אוטו, יש לי ילדים. אנשים לוקחים את זה כמובן מאליו. מגיע לי, אני עבדתי, it's my talent. היה לי luck, עשיתי ביזנס, עשיתי exit. זה אני עשיתי את זה. לא חביבי. דקדקים עם הבן אדם, כמה קיבלת פה? משפטי השם אמת, צדקו יחדיו, יחדיו. כמה קיבלת פה? יש אומרים, מורידים לו שם. אז רבי אבאו היה בטוח, לא מגיע לו כלום. כבר קיבלתי הכל פה, אתה יודע מה זה וילה בקיסריה, כמה עולה היום? הוא היה גר בקיסריה רבי אבאו, הוא היה הולך מקורב למלכות, אז הוא קיבל כל הזמן. ולכן הוא אמר, ואני לא מאמין שיש לי בכלל שכר בגן עדן. ועכשיו כשאתם מראים לי את השכר לפני שאני הולך להיפטר 13 נערות הפרסמון, אני אמרתי לריק יגעתי, יגעתי רק קיבלתי כאן בעולם הזה. תבין את עומק הדברים שאני מנסה להסביר לכם. דוד המלך עם כל הגדולה שלו לא יודע אם הוא בן עולם הבא או לא. רבן יוחנן בן זכאי עם כל הגדולה שלו לא יודע אם הוא הולך לגן עדן או לגיהנם. ורבי אבאו עם כל התורה שלו והגזרות שביטל לא יודע אם יש לו שכר, היה בטוח שאין לו שכר בעולם הבא, עד שכשמראים לו את זה הוא בתימהון. ואני אמרתי לריק יגעתי, לא ידעתי שבכלל יש לי שכר. אז מה אתה מצפה, איזה שכר מחכה לך? אתה בטוח שיש לך שכר? אדם רק תרם סט בן איש חי לבית כנסת, הוא בטוח, הבן איש חי יצא לקראתו בפטירה. איך אני תמיד אומר? תגיד תודה אם אביגדור ליברמן לא יצא לקראתך בפטירה. תמיד אני אומר את זה וזה מרגלה בפומה. אתה רואה את זה? הנה סיפרתי לא מזמן, שהיה איזה אחד בא לרב שטיימן, סיפרתי את זה, שהיה אחד בא לרב שטיימן, אומר לו, הרב, תשמע, אני התחתנתי עם בת של קבלן. הבת של הקבלן אמר כמו תעשה לי הרבה, אתה בן שלי, אתה כמו בן שלי. אין לי בנים, יש לי בת אחת, לקחת את הבת שלי, הנסיכה, תבנה בית. הוא בנה בית, אבל מה הבית? של ימותו הקנאים. אתה מכיר את הבית הזה? על איזה, צלע הר, בית וגן, כל ירושלים על היד שלו. בית בית של הז'ונגלר. עשה את הבית, עשה חנוכת בית. אז האברכים המסכנים נכנסים, רואים את הבית הזה, העיניים שלהם נפתחות. הם מסכנים, פותחים את הבית, רואים, פותחים את החלון בבית שלהם, רואים רגליים הולכים כי הם בבייסמנט. והוא תראה איזה בית עשה, של הצמחות. אז הוא הרגיש, אולי הגזמתי, אלק, אולי. אולי הגזמתי עם בית כזה מפואר, הלך לרב שטיימן. והוא שואל את הרב שטיימן, תראה רבנו, אני בניתי בית יפה ואני מפחד שיחסר לי הרגל שלי בגן עדן. למה כל החברים שלי ישבו על שולחן, נגיד עם ארבע רגליים, ואני אשב שם בגן עדן עם שולחן של שלוש רגליים, אז יהיה חסר לי כי נהניתי מהעולם הזה. אז הרב שטיימן לא הבין אותו.
הסתכל על הגבאי שלו ישב בצד השני, והרב שטיימל מדבר עם הגבאי, ואומר לו ככה, יושב פה יהודי בן 90, הוא מדבר על עצמו, שכל היום רק חושב איזה גיהנם הוא הולך לקבל, וזה דואג על הרגל הרביעית שתחסר לו בגן עדן. אתה מבין איפה הוא אוחז? פשיטה לו שיש לו גן עדן, פשיטה שהוא נכנס בפנים, ברור לו. בוא נה, דוד המלך לא יודע אם הוא הולך עולם הבא או לא. רבן יוחנן בן זכאי לא יודע אם הוא הולך גן עדן או לא, ורבי אבא הוא בטוח שאין לו שכר. וזה בטוח שיש לו גן עדן, רק מטריד אותו הרגל הרביעית שתחזר לו. אתה מבין איך זה עובד? שאתה מבין את ה... זה נראה רדיקלס. פתאום אתה רואה, הכל נראה מגוחך. מגוחך, כי אנחנו בטוחים שיש לנו עולם הבא, בטוחים שמגיע לנו. בוא תראה, יכול להיות שכל המצוות שעשית זה רק break even מהעבירות שעשית. איפה מה לפני שחזרת בתשובה? הלכת עם הגויות? או עם הגויים? כל אחד משהו הלך? איפה הלשון הרע שדיברת גם אחרי שחזרת בתשובה? איפה האוזלת יד שלך בעבודת השם? מי אמר זה לא break even? אפילו עם break even תגיד תודה. לא היה פעם, סיפרתי גם את זה. שפעם באו לרב שטיימן, היה איזה אחד שהוא היה כולו שחצן כזה, כולו אומר כבוד, והוא היה עושה זיכוי ערבים. אז הוא בא לרב ואומר לרב, אולי נפתח ישיבה לבעלי תשויבה, אולי אנחנו נחלק קצת סידיז, לעשות חיזוקים, קירובים. לרב נתנו כל מיני עצות. כשהוא בא לצאת, אותו אחד מסתובב לרב שטיימן, ואומר לו, והראש ישיבה חושב שנקבל שכר עצום על הפעולות הכבירות האלה. אז הרב שטיימן לא הבין מה הוא רוצה ממנו. מסתכל על הגבאי שלו ואומר לו, איך וייס וייס, מה הוא רוצה? מה הוא מדבר? אז הוא מסתכל עליו ואומר, הגבאי חשב שהרב לא שמע. אז הוא צעק לו באוזן. הוא שואל אם הראש ישיב וחושב שהם יקבלו סחר עצום על הפעולות הכבירות האלה. אז הרב שטיימן מסתכל עליו ואמר לו, סחר עצום? תגיד תודה אם לא ישרפו אותך בגיהנום. אתה רוצה שכר עצום? מי שהכיר את הרב, את הרב שטיימן, ואני התפללתי אצלו כמה פעמים, ככה הוא חי. ככה הוא חי בהבנה שלא מגיע לנו. לא מגיע. אנשים בטוחים מגיע לי. אני עשיתי, בניתי בית כנסת, אני עשיתי זיכוי ערבים, ארגנתי שיעורי תורה. מי אמר מגיע לך? רבי אבאו לא אמר לא מגיע לו. רבי אבאו חשב לריק יגעתי. רבן יוחנן בן זכאי לא יודע אם הוא הולך גיהנם. דוד המלך לא יודע אם יש לו עולם הבא. אז איך אתה יוצא מנקודת הנחה שפשיטה מגיע לך? אם אנחנו כולנו יושבים פה, אז בוודאי שלא מגיע לנו. אם אנחנו כאן ולא בגן עדן עכשיו, אחרי שכבר לפני 500 שנה רבנו האר"י אומר אין נשמות חדשות, כולם גלגולים, אז תבינו כמה אנחנו מקולקלים, שאנחנו לא לוקחים את עצמנו בידיים, כי חזרנו עוד הפעם לעולם הזה. אני רק מפחד שאחרי שאני פותר מהעולם לא נחזור עוד הפעם לעולם הזה. ומי אמר אם למיאמי ביץ'? אולי לעזה ביץ'? אתה יכול להבטיח שאתה תחזור למיאמי ביץ'? לא רוצים בכלל לחזור למיאמי ביץ'. רוצים לחזור לארץ ישראל. אבל מי אמר שבדור הבא אם לא תיפתח מלחמת גוג ומגוג? ואתה תצטרך להיות ולצבול את הכל. לא עדיף לך לעלות למעלה, לגמור את הקדנציה שלך פה בעולם הזה, כמה שנשאר לך, לתת את כל הפוש ועבודת השם ולעלות למעלה, צלצלי שמה, צלצלי תרועה, לשבת לזה חושה בגן עדן? בטח שעדיף. אז עכשיו, אחרי שאתה רואה כל כך הרבה גדולי עולם, שהיו רוצים, שהם לא יודעים מה מצבם, אז אולי באמת אפשר לדעת מה מצבך בעולם הבא. פתחתי את השיעור כמו שאתה רוצה לבדוק את החשבון בנק שלך, אתה יכול. אולי אפשר לבדוק את החשבון בנק שלך בשמיים. והמסקנה, אולי לא. או שהעלימו את זה ממך כדי שלא תתייאש, או העלימו את זה ממך כדי שלא תזוח דעתך, או שפשוט זה דבר שהוא נעלם, לא משנה מה הסיבה. שהרי אם זה לא היה נעלם, והיה אפשר לדעת המדרגה שלך, מה פתאום דוד המלך לא יודע, ורבן יוחנן בן זכאי לא יודע, ורבי אבאו לא יודע, ואלה היו גדולי ישראל, אז איך יכול להיות שהם לא יודעים? כנראה שאי אפשר לדעת. אבל בכל זאת חז"ל הביאו לנו סימנים. ולכן אני חושב שאלה הסימנים, כל אחד עכשיו יכול לעשות לעצמו אינדיקציה, וזה יהיה לך סימנים לבדוק אם אתה יותר בכיוון הנכון, או יותר או בכיוון הלא נכון. זה לא ערובה, זה לא 100%, כי אתה רואה שגם הגדולים לא ידעו מה מצבם, והם גם ידעו שהקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. קכף א' יבמות סביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם החסידים כחוט השערה, אבל עם הצדיקים הוא מדקדק כחוט השערה בעולם הזה.
במדרש בראשית רבה, פרשן עמד ג' כתוב, אחד אלה מדקדק איתם התאום רבה. עם הצדיקים ועם הרשעים מדקדק הקדוש ברוך הוא. עם הצדיקים מדקדק בעולם הזה, עם הרשעים מדקדק בעולם הבא, אבל עם כולם ממצא את הדין. אין חווה, אין מערוף, אין דברים כאלה בבדן של מעלה. הכל אמת, אל אמונה ואין עוול צדיק וישרו. אז עכשיו אני אתן לכם סימנים, כמה סימנים, שכל אחד ואחד יבדוק בעצמו, ויעשה לעצמו בחן את עצמך, מה מצבי, לפי הסימנים האלה. והסימנים האלה יהיו לך לעזר וסיוע, לדעת אם אתה יותר קרוב לתיקון שלך, אם אתה הולך בדרך נכונה, או אתה יותר קרוב לקלקול שלך, ואתה רחוק מהתיקון. ויכול להיות שאם אתה רחוק מהתיקון, וכל הסימנים יורו לך את הנגטיב, אז prepare yourself, you coming back. You coming back next גלגול, עוד פעם לעולם הזה. ולא שווה עוד הפעם. חזל קוראים לעולם הזה נווה התלאות. כך קורא לזה הרמק. נוח לו שלא נברא, הזכרתי את הגמרא בעירובין י' ג'. קשה כאן העולם הזה, לא כיף העולם הזה. אז אם אתה תרגיש בכל הסימנים שאני נותן עכשיו, אתה תרגיש שאתה הולך לנגטיב של הסימנים, אז אולי באמת כדאי שתעשה יותר ותחזור בחזרה. מה שווה העולם הזה? פעם שאלו את אורי זוהר, מה היום הכי שחור בעולם, בחיים שלך? אמר להם היום שחזרתי בתשובה. אמרו לה, היום שחזרת בתשובה זה צריך להיות היום של השמחה שלך, היום שגילית את האור, היום שגילית את השם. איך זה יכול להיות היום הכי שחור בחיים שלך? אמר להם, זה היום שהבנתי ש-40 שנה אני הולך בחושך בכיוון ההפוך. אז זה היום הכי שחור בחיים שלי, שחזרתי בתשובה, עשיתי יותר וחזרתי בתשובה. זה היום הכי שחור בחיים שלי, זה כמו אדם תופס אוטובוס לחיפה. באמצע הדרך הוא שואל את הנהג, מתי מגיעים לתחנה מרכזית חיפה? הנהג מסתכל עליו ואומר לו, תגיד לי, אתה צוחק? אתה באוטובוס לבאר שבע. איזה חיפה? אמר לו, אז מה, אני אחכה איתך לתחנה בבאר שבע? אמר לו, לא. תשמע את ההצעה שלי, בוא תרד כאן, תעשה יותר ותחזור בחזרה. אתה בכלל בכיוון ההפוך. ככה האדם שחוזר בתשובה. היום הכי שחור זה היום שהוא חזר בתשובה. למה? כי הוא מבין שכל החיים שלו הוא הלך לכיוון הלא נכון. אתה צריך לעשות יותר ולחזור בתשובה, לחזור לצד השני. אז עכשיו שכל אחד על ידי הסימנים, שזה אינדיקיישן, זה האינדיקטור בשבילו, הסימנים האלה, לסייע אותו לדעת לאיזה כיוון, האם הוא לכיוון חיפה, עולם הבא, או לכיוון באר שבע, אבדון. לא שבאר שבע זה אבדון, כן? אבל בשביל הלשון של המשל. סימן ראשון. סימן ראשון מביא הזוהר פנחס דף רש חף בית עמוד בית. הזוהר כותב, בזימנה דאי חייבת, בזמן שהנשמה חייבת, מה כתיב ברוחי? מה כתוב ברוחו כשהוא הולך לישון? יד ליד לא ינקרה דאזין מיד ליד במשריין דייצר הרע, דשריין נעלה בחובין דילה, וזרקין לה מאתר לאתר, ומהאי יהודית חזי גרמה במדינה אחרה או במלכות אחרה ולזימנין באשפה. הבנתם מה כותב הזוהר? מדהים. אני רואה שלא הבנתם. אז אני אסביר לכם. הזוהר אומר שמחלומותיו של אדם ניכר מה הוא. תבדוק את החלומות שלך על מה אתה חולם. ואם החלומות שלך, יש לך יותר חלומות של אבל וריק, קורא לזה הרמק קש וטבן, שטויות, רואה את עצמו במלכות אחרת, רואה את עצמו על החוף ים, במסיבות, רואה את עצמו עם שטויות, כל שכן אם יצא ממנו זרע לבטלה בתוך החלום, זה גם מורה של החיצונים יש בו אחיזה והזיקו לו גם בפועל, רואה חלומות של תאווה, רואה חלומות של שטויות, הוא הולך לישון וקם עוד יותר עייף, כל אלה סימנים שהנשמה שלו אחוזה בקליפה. אתה תסתכל על החלומות, יש אחד חולם כל לילה, זה איפה אנחנו, אני אומר לכם מה כתוב, אחרי זה נדבר איפה אנחנו. חולם שהוא בבתי כנסת, בתי מדרש, לומד תורה, עונה אמן, מתפלל, זה אחד נשמה מזוכחת מתוקנת. יש אחד, כל החלומות שלו, קש ותבן, שטויות והבלים. עכשיו אנחנו כמובן לא פה, לא מגיעים לחלומות כאלה קדושים שרואים. רבנו האר"י כשהוא היה ישן היו מביאים את הנשמה שלו ושואלים אותו איזה ישיבה אתה רוצה ללכת. לישיבה של רבי מאיר, לישיבה של קודשא בריחו. ככה הוא מביא בהקדמה לעץ חיים. מביא את זה אמרחו, זה הקדמה לשאר ההקדמות. אנחנו לא כאלה. מצד שני כל החלומות קש ותבל, כל החלומות תבל וריק. ולכן
אם יש לך פעם שאתה חולם על בית כנסת, בית מדרש, מתעורר, נזרק פסוק בפה שלו, חולם שהוא עונה אמן ישר רבה, או תוך כדי תפילה פתאום הוא מוצא את עצמו באמצע השינה שהוא עושה ברכת המזון, או באמצע השינה או בתפילת העמידה, אלה רמזים טובים שגם את זה יש. אבל אם אין את זה בכלל, אין לו חלומות בכלל על תורה, על קדושה, על יידישקאט, על יראת שמיים, רק קש ותבן, אז מצבו יותר קליפה מאשר קדושה. מה אני אגיד לכם? הסימן הזה מייאש. כי כולנו חולמים על קליפה ולא על קדושה. יש לנו so much influence מכל מיני הכיוונים, מהאינטרנט, מהרחוב, אפילו מהבנק שראית, אפילו very far association שראית, פתאום זה עולה לך בחלומות. ולכן קשה מאוד להגיד שהחלומות בעבורנו זה סימן. אז בואו נעבור לסימן הבא. הסימן הראשון מייאש, אז אל תתייאשו, נלך לסימן הבא. היה אחד גאון, קראו אותו רבי יעקב יוסף הכהן. הוא היה מגדולי תלמידיו של הבעל שם טוב. יש לו ספר נקרא כתונת פסים, ספר של חסידות על פרשיות השבוע. שם בפרשת תזריע הוא כותב כך: קיבלתי ממורי הבעל שם טוב זיכרונו לברכה לחיי עולם הבא, שיש לאדם סימן לדעת איכן אחוזה נפשו. או, זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. נו, אז מה הוא כותב? אם נפשו חשקה לדבר לשון הרע וליצנות וטיולים ומסעדות ומותגים ופראודה, פראדה וגוצ'י וארמני ועוד כל מיני שמות של מלאכי חבלה, והוא מאוד רוצה מסעדות, כל מסעדה שנפתחת הוא שם, לא רק מסעדה מזרחית, מזרחית צפונית, צפונית מערבית, מערבית דרומית, כל מסעדה שיש הוא הולך, והוא מת על טיול ומת על הדיוטי פרי, ולא מפסיק לעשות סלפי ולשלוח לכל העולם ולעלות לאינסטגרם, והוא מת על העולם הזה ומת על פוליטיקה ולא מפסיק לדבר על ענייני העולם הזה, ויש לו תאווה חזקה לנשים ותאווה חזקה לכסף ותאווה חזקה להיראות טוב. אז כל זה מורה שהוא בקליפה בסטרה אחרה, אחוז בעולם הזה. אבל כשכבר לא כיף לו, אני לא מדבר על אדם שבא לו והוא שובר את עצמו. אני מדבר על אחד שלא בא לו. לא בא לו. תן לי עכשיו טיולים, לא כיף לי, לא מעניין אותי טיולים. תן לי עכשיו מותגים, גוצ'י, פראדה, ארמני, ככה לראות טוב, אני ככה זה, לא מעניין, זה לא מעניין אותי בכלל, אני לא שם, אני לא אוחז שם בכלל. תן לו, בוא נלך למסעדות הכי טובות, של הז'ונגלר. בוא נביא לך עכשיו את האוטו טסלה, מי הכי מתקדם. תן לך בית הכי, לא מדבר אליו בכלל, זה לא שזה מדבר אליו, הוא שובר את עצמו, בוא נלך לבית מדרש. זה גם לא מדבר אליו, אז הוא יותר קרוב לתיקון שלו מאשר לקלקול שלו. עכשיו זה גם עניין של גיל, כי כשאתה צעיר הרבה יותר אכפת לך מהעולם הזה, מכסף, מאיך אתה נראה, ממה אתה לובש, מאיפה אתה נוסע. כשאתה מתבגר פתאום הכל נהיה קצת גריי, כבר לא. אבל אני לא מדבר שזה בא לו מפאת הגיל, אלא בא לו מפאת עבודת השם. ככל שאתה היום זר לומד תורה, יותר דבוק בבורא, העולם הזה פחות מרגש אותך, העולם הזה פחות מעניין אותך, וזה יכול לבוא בצורה של גרף. לפני 5 שנים איפה היית והיום איפה אתה? אם לפני 5 שנים באמת עניין אותך העולם הזה, והיום הרבה הרבה פחות, לא בגלל הגיל, אלא בגלל שבאמת התקדשת, הזדקחת, התקרבת לבורא, התקרבת לעבודת השם, אז ממילא אתה במגמה יותר טובה, כי העולם הזה פחות מעניין אותך. אבל אם לפני 5 שנים לא עניין אותך ועכשיו מעניין אותך, אז תדע שאתה בנגטיב ולא בפוזיטיב. הבנתם את הסימן הזה? הכי קל לראות את זה בתאוות שיש לך. כולם יש להם תאווה. לנשים, לגברים, חתולים, לא יודע מה. כל אחד יש להם תאווה. תראה אם התאווה מתגברת עליך או לא. אם התאווה נהייתה יותר חזקה אצלך, אז אתה הולך אחורה. אתה הולך אחורה. ואם לאט לאט כבר זה פחות מעניין אותך, שוב, לא מפאת הגיל, מבעת עבודת השם, שבאמת שמת בעבודת השם את כל הכוח שלך, אז ממילא זה סימן בשבילך לראות אם אתה יותר קרוב לתיקון או לקלקול. זה סימן שני, סימן מאוד טוב. אני קורא לסימן הזה קטן נמשך לארגז חול. ילד קטן, הוא כיף לו לשחק בארגז החול, לעשות קובות בארגז החול, לבנות ארמונות, קאסלס. תבוא לילד, תגיד לו בוא,
אני אביא לך 200 שקל, תעזוב את הגס חול, לא מעניין אותו 200 שקל, זה נייר, בשבילו זה כלום. אתה מבין שככל שאדם יותר במוחין את הקטנות, יותר מעניין אותו דברים של חול, יותר מעניין אותו שטויות. כשאני אבוא לבן אדם שהוא עושה סיבובים, 7 סיבובים בקניון אבנטורה, הקפה הראשונה כנגד אברהם, והנה, אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו קונה עלינו, מעשה ידינו קונהו, ועושה הקפות, אני אגיד לו, בוא, אני אשב ללמד איתך תורה, לא מעניין אותו, מעניין אותו רק זה, אז אתה מבין שהוא בארגז חול, הוא בביצה, הוא נמצא למטה בארגז חול, הוא משחק בדברים של חול. ככל שאדם יש לו מוכין יותר דגדלות, הוא יותר מזוכח, הוא יותר מרומם מהחומר, אז הוא יותר מתוקן. זה הסימן השני. סימן השלישי, להבחן בעצמו, to recognize on himself, לאן הוא יותר קרוב לתיקון או לקלקול, כותב שם בקטונת פסים פרשת מצורה. אני קורא, כתב בזוהר פיקודי רשנון א' בשער היכלות, כי יש בקדושה היכל הזכות, ולעומת זאת יש בקליפה היכל החובה, והפרש כי בהיכל הזכות כשדנים את האדם שם הכל מהפכים ופותחים בזכות ולהפך בחובה, ואם כן בזה יוכל אדם לידע את עצמו ומדרגתו. איך? אם הוא דן כל אדם לזכות, אז הוא בקדושה ששם היכל הזכות, שפותחים בזכות על כל אדם. אבל אם הוא דן את כל אדם לחובה, אז הוא אחוז בקליפה ששם דנים לחובה. זאת אומרת, תבדוק את עצמך. אשתך יושבת איתך בלילה ואומרת לך, תשמע, השכנים פרצו להם בבית. מה? פרצו לשכנים, גנבים, באו בלילה, גנבו להם את ה... גנבו להם בבית. גנבו? מגיע להם שגנבו. מגיע לו קמצן, באתי להטרים אותו פעם לבית כנסת. קמצן לא נתן כלום. מגיע לו. אתה פתחת לכף חובה? אתה סימן בשבילך שאתה אחוז בסתרה אחרא בחובה. ואם אתה דנת לקו זכות ואמרת, באמת פרצו להם מסכנים, בוא נדפוק בדלת, נשאל אם הם צריכים עזרה, בוא, באמת זה בא לך מבפנים, אז אתה אחוז בקדושה. זאת אומרת, תבדוק את עצמך, אתה יכול להבחן בעצמך, to recognize on yourself, אם אתה פותח בקו חובה או פותח כקו זכות, קו חובה סימן שאתה אחוז בקליפה, ואם זה בקו זכות, אתה אחוז בקדושה, וזה unbelievable to see it, ו-to understand it, אבל רבותיי, be sincere, אל תשקר לעצמך, זה לא שהיום אתה תחזור לבית, ואשתך תגיד, פרצו לשכנים. מה? מסכנים? פרצו לשכנים, רחמים, תעזרי להם. ואתה כולך בפנים, מגיע לו, חבל לו, פרצו לו גם לביזנס. לא, אתה צריך להיות אמיתי אם אתה רוצה לקבל תשובה אמיתית מהשמיים למידות שלך ואיפה אתה אחוז. אז סימן ראשון היה החלומות, סימן שני היה התאוות לעולם הזה, החשיבות שאתה שם על העולם הזה. סימן שלישי היה לנו קף זכות או קף חובה, תבדוק בעצמך. סימן רביעי, שמחה בעבודת השם. כותב הזוהר והעירה בדף חפתת עמוד א' בשעת הדבר נשזל באורחוי דקוצ'ה בריחו וקוצ'ה בריחו מקרב לה לגבי ביעיב לה שלווה ונייכה. גבלתי הגדנג, מה כתוב כאן בזוהר הזה, איזה סוכריה, איזה סוכריה. אנחנו חושבים, מה מביא לבן אדם שלווה ונחת? אישה טובה, פרנסה, ביזנס, בריאות. הזוהר בכלל כתב משהו אחר. מה מביא שלווה ונחת? בשעת הדבר נשאזיל באור חוי דקוצ'ה בריחו. הקדוש ברוך הוא מרוצה ממך, הוא מבסוט ממך. קוצ'ה בריחו יאיב לשלווה ונייכה. הוא מביא לך רוגע. זה לא קשור למצב החשבון שלך, זה לא קשור לאישה, זה לא קשור לילדים. יש לך נחת, יש לך רליף, יש לך שמחה בעבודת השם. זה האינדיקיישן בשבילך לדעת אם השם אוהב אותך. אם כל החיים אתה בלחץ, עצבים, עצבני, לא רגוע, מתוח, nervous, tense, כל הזמן אתה לא רגוע, אתה בקליפה, כי הקליפה לא רגועה. אבל גן עדן, יש שם נחת. לא זוכר אם סיפרתי לכם את זה פה פעם. יכול להיות סיפרתי, אני באמת לא זוכר מה אני מספר איפה. פעם איזה מישהו הגיע לגן עדן. כשהוא הגיע לגן עדן, אז הוא בא, אמרו לו, Welcome to heaven, welcome aboard. אמר להם, yes, what you serving for dinner?
אמרו לו, dinner in 6 p.m. You're more than welcome to get to our dining room. אה, אוקיי, אמייזין. ישבנו בגן עדן, מחכה שסרבים, ברבורים, בשר, דגים, מה שמגישים בגן עדן. הביאו לו את הזה עם הקאבר, הוא כבר רעב, הרימו לו, רואה ביצה קשה. אומר, מה ביצה קשה? זה מה שמגישים בגן עדן? טוב. אמר להם, אולי הם לא ידעו שאני אגיע, אולי עוד לא הודיעו להם, מבשלים בינתיים את הבשר, לאש, נחכה. אמר להם, what time is the breakfast? אתם יודעים למה זה קוראים לזה breakfast? בגלל שאתה שובר את הצום, היית כל הלילה בצום, fast. אז you break the fast, אתה שובר את הצום, לכן קוראים לזה breakfast. לא הבנתי את זה, רק לא מזמן אשתי אמרה לי. לא, ידעתם את זה? לא ידעתי, זה היה פשוט מצחיק. בכל מקרה, breakfast. לפי זה, אם אני בתענית כל הלילה, ואני אוכל בלילה, אני תענית כל היום, ואני אוכל בלילה, זה גם breakfast. כי אני שובר את הצום. אז זה גם נקרא breakfast. מעניין. ותחשבו על זה. בכל מקרה, מעניין. הוא בא בbreakfast שלו, היה בטוח, יביאו לו שקשוקות וזה, מרים לו את הזה, עוד הפעם רואה ביצה קשה. אומר, וי, מתי לנץ'? אמרו לו, 12. הגיע ב-12. היה בטוח, מכינים לו עכשיו את הסטייקים ככה, את האווזים ואת הלאים, את הכבש, מראים את זה עוד הפעם, שוב רואה ביצה קשה. אומר, ווילי, מה אני אהפו, רק ביצים? מה עם קולסטרול? זה מה שמגיש לי ביצים. הלך, יש חומה בין גן עדן לגיהנם, עלה על החומה, רואה אלה בגיהנם, אוכלים בשר, שישניק, על האש, דגים, ברבורים, בשר, כבשים, על האש ועל הכיפק. הלך למלצר שלו, אומר לו, שמע, איך זה יכול להיות? אני בגן עדן, אתם מביאים לי רק ביצים, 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 ואלה שם בשר, אווזים, דגים, כבשים, על האש, בני שנה תמימים, שתיים ליום, למה אתם מביאים לאכול ככה? אמר לו, תגיד לי, אתה משוגע בשביל בן אדם אחד אני אפתח את המטבח? כולם נמצאים שם בגיהנם, אז מבשלים להם שם. בכל מקרה, אדם רוצה לדעת סימן רביעי כבר. רוצה לדעת מה מצבו, אם מצבו הוא בכיוון של הקדושה או בקליפה, תראה אם אתה בנחת, אם החיים שלך בשמחה, אם עבודת השם שלך בשמחה, אם אתה מתפלל, אם אתה מתגעגע להשם, אם יוצא לך לפחות פעם בחודש לבכות בתפילה. יש אנשים לא בוכים לעולם. אם יקרה לו משהו בביזנס, אז כן הוא יבכה. אבל אני מדבר על תפילה בהתשתוקקות, בהתרגשות, בהתרפסות. Today sweet kucha berichu to get kiss from הקדוש ברוך הוא to be loved by הקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש את זה, יש לך פרפרים, יש לך רומנטיקה, יש לך אהבה ודבקות ואקסייטמנט בעבודת השם, או הכל יבש, הכל מונוטוני. עוד הפעם אתה מניח תפילין בלי חשק, עוד הפעם מגיע שבת, יואי, איזה בעזרה. עד שתצא השבת הזאת כבר, מחכה לסיגריה, מחכה שכבר ייגמר פסח כי הוא רוצה פיצה, מחכה שיגמר כבר סוכות כי הוא רוצה לחזור לישון במיטה שלו, מחכה, בוא נעז, אתה בקליפה! אתה בקליפה! תרגיש בעצמך, בעבודת השם שלך, איך היא נעשית? אם זה נעשה עם אקסייטמנט, עם כיף, עם התרגשות, עם חשק, או זה נעשה מונוטוני בעל כוכך, כמו כפו על עבר כגיגית. וזה אינדיקטור בשבילך לדעת אם אתה יותר קרוב לקדושה או יותר קרוב לקליפה. האמת שיש לנו עוד כמה סימנים, אבל כבר אני חורג מהזמן שלי, אז אני לא רוצה להגזים. אתן לכם עוד סימן אחד. בינתיים כמה סימנים הבאנו? 4. אתן לכם סימן 5. אבל יש עוד כמה סימנים, ואת הכל הבאתי בספר שלי, במרכבות הגמול, ושם הבאתי את כל הסימנים, והרחבתי יותר, והבאתי לכם ראיות שכל אחד יוכל להבחן את עצמו, אם הוא יותר קרוב לתיקון שלו או לקלקול שלו. סימן אחרון מביא כף החיים, בהלכות נטילת ידיים, קוף מומחת, סעיף קטן חפי. כותב שם רבנו יעקב חיים סופר, היה מקובל גם, וגם הוא היה מתלמידי הבן אישך, היה גאון גדול. כף החיים כותב, ככה, אני קורא. כל אשר נשמתו זכה ביותר, תתאבה נפשו לעשות חומרות וחסידות. וכל אשר אין נשמתו מתוקנת, ירוץ אחר הקולות. אתה תבדוק בעצמך. אתה רוצה להחמיר? אתה מחמיר. אתה תמיד מוסיף תפילין רבנותם, מוסיף להוציא שבת רבנותם, מוסיף לחשוש לסברות הראשונים. פעם שאלו את החזון איש, מה נקרא ירא שמיים? מה זה ירא שמיים? אז החזון איש אמר, חושש לכל סברות הראשונים. זה נקרא ירא שמיים. אבל אנשים היום, הוא קונה לך לולב,
10 דקות לפני שנכנס החג. למה זה הכי זול? אז הוא קונה סט ב-10 דולר. זה נקרא יראת שמיים. כשאתה מנסה לתת טוב, אתה מוציא את השבת הכי מהר שאפשר, מכניס את השבת הכי מאוחר שאפשר, לא מחפש אף פעם להחמיר בכלום, כל דבר רגע, אבל יצאתי, יופי, אני לא צריך מעודר, אני לא הרב עובדיה. אחד כזה שרק מחפש לצאת ידי חובה, והוא אף פעם לא מחמיר בכלום, אחד כזה שידע שהוא לא מתוקן, שהוא קרוב לקלקול שלו, אבל אחד שרוצה להדר, כותב המשנה ברורה בביאור הלכה סימן תפרש נון וב, מביא את זה גם בסוגיה אחרת, הבית חדש, תף קוף פי איי, שאידור מצווה זה לחוש לסברות הראשונים ולצאת ידי חובת יותר פוסקים, זה גם נקרא אידור מצווה. ולכן אם אתה אוהב להדר במצוות, להדר בעבודת השם, להוסיף חסידויות, אתה לא עושה שלום במרומיו ישר, יש עוד יהי רצון שמה שלא חייב לקרוא, ובכל זאת אתה קורא אותו, אתה מנסה לעשות extensions בעבודת השם, סימן בשבילך שאתה יותר קרוב לתיקון שלך. ואם אתה רק רוצה לצאת ידי חובה, לגמור, להיפטר מזה כאדם שיש עליו מסוי, אז יותר קרוב לקלקול שלו ולקליפה. כלל העולה, רבותיי, מכל מה שדיברנו עד היום, שאנחנו רצינו לדעת אם יש דרך לבדוק מה מצבי בעולם הבא. האם אני יותר קרוב לתיקון שלי או לקלקול, כמו אדם נכנס לחשבון בנק שלו ורואה את הבלנס, את האינקאם ואת האקספנסס, האם אפשר לבדוק את זה ולראות מה מצבי בעולם הבא? בהתחלה אמרנו, אולי לא. הרי דוד המלך לא ידע מה מצבו, רבן יוחנן בן זכאי לא ידע מה מצבו, רבי אבאו לא ידע מה מצבו, הרב שטיימן לא ידע מה מצבו. הבאנו ראיות שאלה היו גדולי ישראל ואף על פי כן לא ידעו. אז אם הם לא ידעו, אז כל שכן אנחנו. זה היה נקודת הנחה, ובכל זאת חז"ל הביאו סימנים. זה לא סימנים מוחלטים, כי אם הם היו מוחלטים, אז אותם גדולים היו יודעים מה מצבם, אבל זה רמזים, כדי לעזור לך לדעת אם אתה יותר קרוב לתיקון או לקלקול. רמז ראשון היה חלומות, תבדוק את הסגנון, את הסוג, את הקוולטי של החלומות שלך. רמז שני היה, קטן נמשך לארגז חול, כמה קשה לך, כמה חשוב לך העולם הזה, כמה חשוב לך מה אומרים עליך, כמה חשוב מה אתה אוכל ולא ואיפה אתה נוהג ואיפה אתה, כמה אתה מטייל, זה הרמז שני. רמז שלישי היה קו זכות. אם אתה שופט אחרים לקו זכות, אז אתה בהלכלות הזכות. אם קו חובה, יותר קרוב לסתרה אחר. רמז רביעי היה השמחה בעבודת השם. הנחת שיש לך בחיים. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, מביא לך נחת. אם יש לך שמחה בעבודת השם, אם אתה רוקד באמת מתוך הלב בעבודת השם, או שמה כל עבודת השם מאוסה, אתה רק מחכה להיפטר ממנה. והרמז האחרון הביא לנו כף החיים לעניין עידורים ואקסטנשן בעבודת השם. אם אתה רק מחפש להיפטר, אז תדע לך שאתה קרוב לקלקול שלך. אבל אם אתה מחפש תמיד להדר ולצאת ידי חובת יותר פוסקים ולשמח את הקדוש ברוך הוא ולעשות יותר מכדי חיובו, הרי אתה יותר קרוב לתיקון מאשר לקלקול. אז מכל הסימנים האלה, כל אחד יבדוק את עצמו איפה מצבו, מה מצבו שם בעולם האמת. ויכול להיות שיש לך יותר מהסימן הזה, פחות מהסימן הזה, זה לא אומר שיהיה לך הכל נגטיב או הכל פוזיטיב. זה יכול להיות שיהיה לך קצת מזה, כי פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, ברכות דף נון ח'. אבל הכלל המנחה יהיה שאתה תבדוק את עצמך ותנסה להביא את עצמך בכל הכוח לא לחזור לגלגול יותר לעולם הזה. לא רוצים לחזור יותר לעולם הזה. ואיך אמרתי? כל מי שיושב פה נכשל. תצא מנקודת הנחה. כל מי שיושב כאן, including me, נכשל. כי לפני 500 שנה כבר אין נשמות חדשות, אז כולנו גלגולים. אם כולנו גלגולים, תשאל את עצמך, למה אני פה ולא בגן עדן? מה אני עושה פה? ועוד במיאמי, ביץ'. מה אני עושה כאן? דן. תשאל את עצמך. ואתה תגיע למסקנה שלא סיימת את התיקון שלך מגלגול קודם, כי אם היית מסיים, לא היית פה היום. היית יושב בגן עדן בחברת הצדיקים. ואם אתה כאן, what could be biggest evidence than that? שאתה נכשלת במבחן גלגול קודם, ובשביל זה הורידו אותך עוד הפעם לעולם הזה. אל תהיה פור שלא תחזור עוד הפעם לעולם הזה,
לכן תיתן את כל הכוח שלך, את כל היכולות שלך, תרתום לנסות את המקסימום לתקן, כדי שתגיע לעולם הבא מתוקן, מזוכח, בלי שתצטרך לחזור עוד הפעם לאסוף נצרצות קדושה שפיזרת כאן בעוונותיך. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יסייע אותנו, ואני בטוח שצריך על זה תפילה, כמו כל דבר. אומרת לגמרא ברכות דף ח עמוד א, אמר הבעל, בא יעי נשרח מאפילו עד זיבולה בתרית השלמה. חייב אדם לבקש רחמים על הכל, אפילו על הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלו, שיעבור בשלום בלי מריבות, גם על זה צריך לבקש רחמים. כל שכן על דבר כל כך מהותי, כל כך מהותי. ולכן כל אחד צריך להתפלל פה להקדוש ברוך הוא, תראה לי מה התיקון שלי, תראה לי מה אני צריך לעשות. הרי שבע סיבות יש למה אדם ירד בגלגול, שבע סיבות. ואני הבאתי את כולם בספר שלי, במרכבות הגמול, מרכבה ד', גלגל א', ופתחתי כל אחד ואחד מהסיבות האלה. תבדוק את עצמך, איזה סיבה, למה נראה לך שאתה הגעת לעולם הזה? ותעשה את כל מה שאתה יכול כדי לתקן את זה שלא תצטרך לחזור עוד הפעם. אז מי שייתן את כל הכוח שלו בעבודת השם, להיות דתי זה לא הובי. זה לא הובי להיות עבד השם. זה מהבוקר עד הבוקר, זה כל נשימה, אתה עבד השם. זה כל רגע, כל מחשבה, כל ראייה, אתה חייב להיות under control כל הזמן, לראות את הקדוש ברוך. זה לא הובי, זה דרך החיים שלך. מי שיעשה את זה, מהשמיים יסייעו אותו. למתחת עמוד בית יומה, הבא להתאר, מסיים בידו. אתה מתאר את עצמו מעט, מתארים אותו הרבה, מתאר את עצמו למטה, מתארים אותו למעלה, מתאר את עצמו עולם הזה, מתארים אותו עולם הבא. אבל אתה חייב לרצות את זה, ואתה חייב לעשות את זה בכל הכוח שלך. ומי שייתן את כל הכוחות שלו, מהשמיים יסייעו אותו, כי הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. אבל מי שיהיה טרנקילו, למענו, טרנקילו, נון נרביוסו, כפסה קונונסטה, והוא רגוע, אז רגוע, תחזור עוד הפעם, תחזור, ועוד הפעם תמות ועוד הפעם תחזור, ודור הולך ודור בא, ואותו דור שהולך עוד הפעם הוא בא, ועוד פעם הולך ועוד פעם בא. אמרתי לכם, עד 1,000 פעמים ויותר, אומר הזוהר, של גלגולים לנשמה, נשמה יכולה לחזור 1,000 פעמים לעולם הזה, למה? כי היא לא נותנת את כל הכוח. אז אנחנו לא רוצים לחזור לעולם הזה, ישר רוצים גן עדן. אז אם אתה רוצה ישר גן עדן, תעבוד פה ולא תצטרך לחזור. אדם לעמל יולד, אומרת הגמרא סנהדרין צדיק ט', אדם לעמל יולד, באת לעבוד, תעבוד, שמה ינוחו יגיע כוח. לא תרצה לעבוד פה, אז עוד פעם תחזור עד שאתה תעבוד, עד שאתה תעבוד, ואז הקדוש ברוך הוא יסייע אותך לסיים את התיקון שלך ולא לחזור יותר לעולם הזה, להגיע בחברת הצדיקים בגן עדן. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יסייע אותנו לעשות רצונו כרצונו ולתקן את עצמנו במקסימום האפשרי ולעשות לו נחת רוח, ושכולנו בעזרת השם השיעור שלנו בגן עדן, שנראה את כולכם בעזרת השם בגן עדן אחרי 120 של כולנו, תוכלו לבוא לשם, אהרון יהיה גם שם ביחד איתנו בגן עדן עם הבן איש חי בעזרת השם, ושם נעשה לכם את השיעור, סקנד שיעור של זה. רבי חנינא בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא זכרו לברכה, ארבע נתורה מצוות שמר עדינה חפץ מעצקו עצמית תורה ויעדיר.